קצת ככה על היום יום שלי כמנהל קהילה בזמן הזה. אז בנוסף לדברים היום יומיים, לפתרון בעיות ולטיפול יום יומי ולמתן תשובות וקידום של דברים שהם ככה ברמה השוטפת, יש גם את ה... אנחנו נמצאים בסוף שנה, זאת אומרת אנחנו ב... אני קורא לזה עונת הכנת התקציבים, ואני לא אוהב לדבר על תקציב בלי שאני מדבר על תוכנית עבודה, כי בתפיסה שלי בקהילה, וחלק מכם כבר שמעו את התפיסה שלי בהקשר הזה, באמת התקציב, אותה טבלה עם מספרים, היא חשובה, היא הכרחית, אי אפשר להתעלם ממנה. אבל רגע לפני ש... מה? צריך להגיד את זה לביבי. נגיד את זה לעצמנו. אבל אז אני אומר, אי אפשר להתעלם מהמספרים, בסופו של דבר, הרי זה הכסף וזה מה שמניע אותנו וזה מה שמאפשר לנו לקיים, אבל זה רק האמצעי. המטרה זה באמת תוכניות עבודה וקביעה של מטרות ויעדים, ושם אני נמצא כרגע, אני עושה את זה במפגשים אישיים עם כל אחד ממנהלי הענפים, ועדות, פעילויות שיש בתחום האחריות שלי. בונים ביחד באמת את החושבים בכל ענף מה יהיו המטרות והיעדים שלו לשנה הבאה שירצה לקדם ולבצע. אנחנו נאסוף את כל הדברים האלה, איזושהי מצגת יפה, נציג את זה לציבור, כולם ידעו מהם המטרות והיעדים של קהילת נחשון ל-2021, כולם יכירו, כולם יסכימו, ובחלוף שנה נוכל לבדוק את עצמנו האם השגנו את המטרות האלה, האם עמדנו ביעדים שלנו, אולי לא, ואם כן, אם לא עמדנו, אז למה לא, ומה עושים, ואיך עושים. אבל בתפיסה הניהולית שלי, ככה צועדים קדימה, ואני חושב שזה נכון לעשות. אז ממני תקבלו, כשאני כבר מזמין אתכם לשיחת הצגת התקציב, שעוד לא נקבע לתאריך, אבל כשיהיה, אז אתם תקבלו הזמנה, ואל תפחדו מטבלאות אקסל, יהיה גם מצגת, ויהיה הרבה... יהיו יותר הסברים, יכול להיות שהיו גם בשנים עברו, אני לא הייתי כאן, אבל אני לפחות אשתדל להשקיע גם במלל וגם בהסברה, ובסוף גם נגיע למספרים. זהו, מה הייתם רוצים לשמוע ממני? אחד אחד. אני אעזור ככה, כי שמעתי ש כמו שאתם יודעים, אורית מסיימת את האחריות שלה על פעילות גיל הזהב, על הגיל השלישי ועל המקום, על המשלט, ואני יודע ושמעתי ואין לי ספק שזה מעסיק ומטריד, אז בהחלט גם אותי, כי אני חושב שזה פעילות מאוד מאוד חשובה והכרחית ונכון לקיים אותה. אני מנצל את ההזדמנות הזאת, כי לא תהיה לי עוד אחת בפורום הזה להגיד לך תודה. אני שומע מהרבה אנשים איזו עבודה חשובה וטובה עשית פה לאורך השנים, וכאילו אני מקווה שהפורום הזה הוא לא רק לכבודי. אז תודה, יהיה לנו עוד הזדמנות לעשות פרידה פורמלית, אבל על הדרך. אז כן, כמו שאתם יודעים, אורית מסיימת, ופרסמנו לפני שבוע, אולי שבוע וקצת, מה שנקרא קול קורא, מכרז למי שרוצה להגיש את מועמדותו לתפקיד הזה. בעיני, אני אגיד כמה מילים איך אני תופס את התפקיד הזה. אני לא אכנס להגדרות התפקיד, אבל ציינתי שהוא באמת חשוב בעיניי. אין כוונה כמובן לבטל אותו. אני יודע שיש אנשים בקהילה שיגישו ויגישו מועמדותם לתפקיד. אנחנו נבחר את האדם המתאים והנכון. חשוב לנו שזה יהיה מישהו מפה שמכיר ויודע, מכיר אתכם, מכיר את המקום, מכיר את המסורות והמנהגים והצרכים והקשיים והבעיות, ו ביחד נדע לתת מענים לדברים האלו. בעיניי התפקיד הזה הוא לא רק אחריות על המקום, המקום הוא רק, הוא גם כן, הוא אמצעי, הוא התשתית לייצר פעילות לקבוצת הגיל של החברים הוותיקים, אבל הפעילות הזאת נמשכת אחרי שעות הפתיחה של המשלט,
ואני יודע מיורית שהיא עשתה את התפקיד הזה 24 שעות, אז 24/7 כמו שאומרים, אז זה ברור שזה, שזה שמה, וזה לדאוג במילה אחת, לרווחת המגזר או קבוצת החברים הוותיקים, שתמיד תהיה, ולכן אם מישהו מודאג שבסיטואציה כזו או אחרת, התפקיד הזה של אחריות על המשלט ועל על הגיל השלישי הולך להתמסמס, אז אני מודיע לכם ומתחייב, זה לא הולך להתמסמס. אנחנו, אם אני לא טועה, בעוד שבוע או משהו כזה ייסגר פרק הזמן למכרז, ייפתחו המעטפות ואנחנו נבחר, אני עושה את זה בצורה ציורית כמובן, אנחנו נבחר באמצעות צוות ציבורי את האדם שיחליף את אורית כבר בשבועות הקרובים. אז יכול להיות שבאמת מטבעם של דברים תהיה איזשהו ירידה בהתנהלות או בפעילות או משהו כזה, אבל זה, המטרה שזה ירידה לצורך עלייה, כי כשמנסתם, כשיש חילופי תפקיד, אז לוקח זמן להכיר ולהתארגן וללמוד את הצרכים ואת המקום ואתכם, כמו שאומרים, זינוק בעלייה. זהו.